אנחנו בקוקה קולה אוהבים לייצר משקאות שמסמכים אנשים. זה אולי נראה קל, אבל זה דורש מאיתנו המון אחריות. אחריות כלפי העובדים שלנו, ואחריות כלפי הלקוחות שלנו. כבר למעלה מ-40 שנה שאנחנו מייצרים משקאות טעימים, ומחויבים לכל לקוח על איכות המוצרים שלנו. זכינו בתחרות הפרס הלאומי לאיכות ומצוינות. אנחנו מוסמכים ל7 תקנים שונים של מכון התקנים, ומחויבים לייצר מוצרים בטעמים שונים, לקהלים שונים, ובזמינות מלאה לכל מקום בארץ. גם בתחום החברתי לקחנו על עצמנו אחריות. כבר למעלה מ-10 שנים שאנחנו תורמים למען ילדיהם של נשים מוכות הנמצאות במעונות ברחבי הארץ. חשוב לנו לקדם גם ערכים של ספורט. אז חברנו לספשייל אולימפיקס, ארגון בינלאומי המקדם ספורטאים עם לקות שכלית, מתוך אמונה כי השתתפות בספורט תיטיב עמם. אחריות חברתית זה גם לדאוג לצעירים ולטפח את דור העתיד. העובדים שלנו תורמים מזמנם בפרויקט הזנק לתעשייה לחינוך וקידום בני נוער מהפריפריה של עמותת הזנק לעתיד, ולפרויקטים של עמותת מנהיגות עסקית צעירה במגזר הערבי ובמגזר החרדי, שמטרתם לפתח תרבות של מנהיגות ומצוינות בקרב בני נוער בישראל. אנחנו גם תמיד חושבים קדימה ולוקחים אחריות על הסביבה שלנו. לכן יצאנו במהלכים שיווקיים. חנות המחזור. הספארי הממוחזר. מלך המחזור. ואת מארז השישיות הפכנו למשחק הרכבה. וכל זה כדי שעוד ועוד אנשים יקבלו השראה ויקחו אחריות על הסביבה שלהם. גם במפעל הייצור אנחנו עובדים תוך חשיבה מתמדת על הסביבה. אנו פועלים להפחתה מתמשכת במים ובאנרגיה. מייצרים את אריזות מוצרינו מחומרים הניתנים למחזור, ולאורך זמן מפחיתים את משקל האריזות. פייר, לא סתם אומרים שכיף לעבוד אצלנו. זה כיף לקחת אחריות ולדעת כי אנו שומרים על הסביבה גם עבור הדורות הבאים אחרינו. זוהי תפיסת הקיימות שלנו, היום, מחר ובעתיד. כי בכל נתינה שאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים פי 10 בחזרה. באחריות.